שלום, אני עכשיו אלמד אתכם איך להכין פינגווין מאוריגמי. הנה, דבר ראשון, לוקחים דף מרובע ומקפלים אותו לחצי. פותחים ולוקחים את הצלע הזאת ומקפלים לאמצע. שנייה, לאמצע. ואותו דבר גם בצד השני. רואים? אני עכשיו קיפלתי את שתי הצלעות לקו שעשינו. אוקיי, הופכים, תראו, הופכים. וככה את הקטן הזה מקפלים לאחור. הנה, ככה. זה היה פה, מקפלים את זה לפה. ועכשיו, שוב פעם הופכים. ואת זה מקפלים לפה. רואים? עכשיו קיפלתי את זה של העליון באופן הזה. ככה. ועכשיו, אני שוב פעם הופכת, ככה, תראו, ואני מקפלת לחצי, ככה. ועכשיו, נותר לנו רק קיפול אחרון. לוקחים את המקור של הפינגווין ועושים אותו. ככה. עכשיו, זהו, סיימנו את הפינגווין, ואפשר גם, כמו בדוגמה הקודמת שלי, אם תראו, ציירתי לו פה כנפיים ועיניים. תודה רבה, נתראה בסרטון הבא.